שלום וברכה לכל הציבור הקדוש. אם ירצה השם, היום נדבר על פרשת ויגש, ונשתדל גם לגעת קצת בעשרה בטבת, שיחול אם ירצה השם ביום שישי, נקווה שהמשיח יבוא קודם, ויהיה לנו את הישועה הגדולה. התורה כותבת בפרשת השבוע, ויגש אליו יהודה. דורשים חז"ל, ויגש, זה גם לתפילה, וגם לדבר, וגם למלחמה. יהודה ניגש לכל הצורות כולם. לכאורה, אולי נתחיל בזה, ראובן אמר את שני בניי תמית. ראובן אמר את שתי בניי תמית, יעקב לא היה מוכן לשלוח את בנימין. למה? הוא לא לקח אחריות על עצמו, הבנים שלו. יהודה אמר, אני אחראי. העולם הזה והעולם הבא שלי, ילכו אם אני לא מחזיר את בנימין. מי שלוקח אחריות על עצמו, אומר לו יעקב, ממך אני מקבל. אני שומע אותך. והנה, יעקב, יהודה הולך, הכל משתבש. יהודה מגיע, הכל משתבש. ואז יהודה שואל את עצמו, למה זה קורה? איך זה קורה שלא ניגש יהודה למלחמה, לדבר, לעשות את הכל? ולמה הוא ניגש? כי יהודה יודע, לא נשברים מקושי. לא נשברים מקושי. ואת היסוד הזה אני רוצה להביא לכם. למדנו את זה בדף, אבל ראיתי שהייתה בזה התרגשות גדולה, ואני רוצה לשבת איתכם ביחד ולראות את עשיית הדשמיה בנושא הזה. דוד המלך אומר, אם יקראו לי את הבשר, לא יצא לי דם. אם היו קוראים לי את הבשר, לא היה יורד דם. לא היה. אומר דוד המלך, בכל אופן, על החטא של בת שבע שלמעשה חז"ל אומרים שהוא לא חטא. תראו כמה צרות הוא סבל. הוא נהיה מצורע 6 חודשים, בחז"ל כתוב שהוא איבד את המלכות, כמו שהוא זיהה, הוא ירד עם מלכותו, הוא מביא קורבן של אדם רגיל שחטא ולא קורבן רגיל. רוח הקודש הסתלקה ממנו. פירשו ממנו הסנהדרין. כל הסנהדרין עזבו אותו ולא היו איתו. היה יהודה נמצא במצב, הכי קשה, דוד, במצב הכי קשה שיש. מת לו הבן, כולם מבזים אותו, היו לומדים הלכות נגעים, כולם לומדים מה זה לשון הרע, והיו עוצרים באמצע הלכות נגעים, תלמידי חכמים, לא איזה עיתונאים במקום אחר, ואומרים לו, הבעל אשת איש, מיטתו במה? והיו מבזים אותו במקומות החשובים. ודוד המלך מתפלל, מבקש מהשם, אומר לו, הקדוש ברוך הוא, אני יודע שמחלתי לך על אותו אבון אחרי מיטתך. עוד מעט תבינו למה. כי דוד המלך אומר את הגמרא במסכת סנהדרין דף קופזיין, לא נשבר. אדם שהוא שבור, כולם לועגים לו, אין לו מצב רוח, הוא יושב בבית, מסתגר בפינה, יש לו 18 נשים, לא רוצה לדבר עם אף אחד, לא רוצה להתעסק כלום. דוד המלך הוא הבן של יהודה, שהוא רואה שהכל משתבש, והוא לא נופל. אומרים חז"ל, מיטתי בדמעתי, אני יש לי דמעות, ארסי אמסה, אני ממשיך את החיים, אני סובל, אני בוכה, המשפחה לא. האנשים לא סובלות. הם לא יסבלו כלום. הכוח שדוד לקח מסבא שלו, יהודה, את הכוח לדעת לא להיבהל מקושי. מביא הבן איש חי במסכת סנהדרין דף קוף זין, וזה מדרש בפרשת וירא שמות רבה, א' עוד ת' אני חושב. הוא כותב שכשבא שלמה המלך להכניס את הארון לתוך קודש הקודשים, דלתות הארון נדבקו. הוא אמר 24 צעקות של תפילה, לא נענה. ואז הוא הוציא את מיטתו של דוד מהקבר, הביא אותה לקודש הקודשים, ודוד קם לתחייה, מיד נפתח בית המקדש מאליו, וכולם ראו את כל קדושת בית המקדש בשביל דוד. דוד, אתה המשכת לחיות ולא איבדת את הראש, גם שכולם לועגים לך, אתה תקבל חיים מחדש. חזרה לביתה שלו, החזירו אותו לקבר. ועל זה דוד המלך אומר את המזמור, מזמור שיר חנוכת הבית לדוד. הוא לא היה בחנוכת הבית, הוא עשה את חנוכת הבית. והוא ממשיך שם, שלא שימחת אויבי לי, הרי ממך השם כיתה, חיתני מיורדי בור. כלומר, הייתי בתוך הבור והחיית אותי. כל הפרק הוא מתפלל ומודה להקדוש ברוך הוא שנתן לו את הכוח. מאיפה יהודה קיבל את הכוח הזה?
הוא קיבל את זה מאבא שלו יהודה. מאיפה דוד קיבל את הכוח הזה? מאבא שלו יהודה. אני רוצה להביא לכם דבר מדהים. שימו לב, דבר מאוד מעניין. יהודה ובנימין הם היחידים מכל ה-12 שבטים שנשארו יהודים. 10 השבטים, שבטים אבודים. גויים. למה בנימין זכה? אם היו שואלים אותנו, בנימין היה לו האינטרס המרכזי ביותר להילחם ביהודה, כי המלכות הייתה אצל שאול משבט בנימין, ומי לקח להם את המלכות? יהודה. אז מי היה צריך להיות במלחמה הגדולה ביותר עם שבט יהודה? בנימין. ושימו לב, דווקא יהודה ובנימין הולכים ביחד. בית המקדש בשותפות בחלק של שתיהם, חלק אצל בנימין, חלק אצל יהודה. למה דווקא הם שניהם יהיו ביחד? זו הייתה הטענה של שבע בן בכרי, שהוא אמר, אני משבט בנימין, המלכות שלי, יהודה לקחו את המלכות, לא מגיע להם. זו הסיבה שהוא מרד בדוד המלך. כי יהודה מסר את הנפש על בנימין. לקח ערבות ומסר את הנפש על בנימין פרשת השבוע, בנימין נשארו יהודים עד הסוף. ולמה בנימין זכה? יש לו 10 בנים. יש לו אח חטוף, שבוי. תן שם אחד. הוא נותן 10 שמות על כל סוג של צער שיש ליוסף. הוא נבלע בין האומות, לא רואים אותו, הוא היה בבית חשוב, החברותה של אבא. בלה, בלוע, הוא גר, אדם זר, כולם מדברים שפה אחרת, הוא משהו אחר. הוא נשבע, הוא שבוי, מתייחסים אליו כשבוי. הוא קורא את אלכוהול, הוא למד מפי אבא, עכשיו אין לו חברותה, מופים. הוא לא היה בסמכות של המשפחה, חופים. הוא מרגיש צער של יוסף בכל פרט. אמר הקדוש ברוך הוא לבנימין, אתה דואג ב10 ילדים על כל פרט להרגיש את הצער של יוסף, אתה תקבל שבנימין ימסור את הנפש עליך, והשבט היחיד מכל ה-12 שבטים חוץ מיהודה, שישאר יהודים, תלמידי חכמים, שומרי תורה ומצוות, שבט בנימין. מה זה הכוח של אדם שהוא יודע להיות נושא בעול? אני רוצה להביא לכם דבר מאוד מאוד מעניין. פרשת השבוע היא הפרשה שמתחילה את כל הגלות. בפרשת השבוע יש את העצות, איך אדם ניצול מהגלות. פה ירדו למצרים. זה היה הרגע שכולם ירדו למצרים. ופה יש לנו רשימה של עצות, מה יציל בן אדם בתקופה של צרות מכל הצרות שלו. נתחיל בסייעת הדשמיה, אחד אחד. אולי אני אתחיל ממה שכתוב פרשה קודמת, ואני אגיע לפרשה שלנו. אומר להם יעקב, קחו מזמרת הארץ. איזה מין שם זה? קחו בוטנים, שקדים. למה מזמרת הארץ? אומרים חזל, אומר להם, אתם רוצים להינצל? תגידו ברכות זמרת הארץ. תזמרו, תברכו להשם, בבית של, של יוסף הרשע. הוא לא יודע שיוסף הוא צדיק שכוונתו טובה. הם חשבו שהוא זה אנטישמי, רשע מרושע שמתעלל בהם. קחו מזמרת הארץ, תברכו את הברכה בבית שלו, הבריקות הנהנים יביאו לכם ברכה והצלה. זה נקרא קחו מזמרת הארץ. עצה ראשונה. עצה שנייה. אני רוצה שתסתכלו איתי על יוסף הצדיק. יוסף הצדיק זה משהו לא לתפוס מה שקורה פה. אוי לנו, אמר רבא כהן ברדלה, אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה. מה היה אוי לנו מיום הדין? מה המיוחד פה? אני רוצה שכולם עשינו. מה ישימו לב? מה הרגישו בני ישראל, השבטים, על יוסף? גוי אנטישמי, באים מיליונים למצרים, הוא מריח יהודים. תפס 10 יהודים, נפרדנו, כל אחד נכנס דרך שער נפרד. הוא הצליח להריח, תראה מה זה המלכי, שונא ישראל, הריח את היהודים מכל הפינות. מביא אותנו. מעליל עלינו עלילות שאנחנו מרגלים. אחרי העלילה שמרגלים, שם לנו כסף כדי לסבך אותנו. אחר כך מטמין את הגביה בהמתחת בנימין כדי להעליל עלינו עוד עלילות. שלא יספר לנו סיפורים שהגביה עושה. רשע מרושע, שונא ישראל. מסתם היו רוצים להתפלל, לקלל אותו. איזה רשע מרושע. וכשיוסף אומר להם, משפט אחד, שתי מילים. אני יוסף. באותו רגע, מה קורה? הכל מתהפך. אותו אדם שהסתכלו עליו כרשע, הנבואות שלו התקיימו. אנחנו סננו אותו, לחנו לדבר איתו. הנבואות שלו התקיימו, השתכוונו לו כמלך, כאלומה. אותו רשע שחשבנו שהוא רשע,
הוא מוסר את הנפש כדי להיטיב, למי להיטיב? לנו. הוא מוסר את הנפש להיטיב לנו. למי הוא מיטיב? לאחים שמכרו אותו. הוא התחנן אלינו שנציל אותו? לא הצלנו. התחנן. בא, מחפש למחול, מפייס אותם. הוא לוקח סיכון שיהרגו אותו, הוא ראה שהם פסקו עליו דין מוות, על מישהו חף מפשע. הוא מגרש כל האנשים מעליו, כשהוא מדבר איתם, כי פי מה מדבר עליכם בלשון הקודש. המצרים לא מבינים לשון הקודש, אף אחד לא יודע. אני יכול לדבר איתכם, אף אחד לא מבין מה אני מדבר. אבל יראו את הפנים שלכם מתביישות, הוא מוכן לסכן את עצמו, שכולם יראו. אנחנו חשבנו שאנחנו הצדיקים והוא הרשע. כשהוא אמר לנו שתי מילים, התברר שהוא הצדיק ואנחנו הרשעים. הוא אומר, זה התוכחה שיוכיח הקדוש ברוך הוא לכל אדם בעולם הבא. הוא יש לו תוכניות, הסברים, למה עשיתי. יבוא הקדוש ברוך הוא בשתי מילים, יראה לו שהכל הפוך. אני רוצה להתחיל איתכם, ככל שיתיר לנו הזמן, כמה דברים, לראות על המהלך הזה. אני אתחיל בסיפור שמאוד תפס אותי. בישיבת כל תורה, לפני שנים רבות, היה תקופת הצנע. לא היה ביצים. ביצים היו במספר. היו קונים ביצים טורקיות. אני לא יודע איזה ביצים, אבל הבנתי שזה ביצים לא לעניין. חומות. הביאו להם לסעודה שלישית בשבת לכל בחורי הישיבה ביצים. רק הבחורי הישיבה קילפו את הביצים, ראו ביצים עם ריח לא טוב, צבע רחמן הנצלן, קטנות. אף אחד לא יכול לאכול אותם. כמה שהיו רעבים, תקופת צנע, בא בחור, אסף את כל הביצים, שם אותם בסלסלה, והניח אותם כל הלילה, כדי שיזרקו אותם. ביום ראשון, הבחורים נדמים לראות, שבארוחת ערב לקחו את כל הביצים שנשארו כל הלילה, שכבר בשבת לא יכלו לאכול אותם, הטבח החליט לעשות מהם סלט ביצים, זה ארוחת ערב. מה, הוא רוצה להרעיל אותנו? קם שם בחור, שהיה מאוד מאוד בכעס, איזה מין דבר זה? תראה מה שקורה פה. לקח את כל הסלט ביצים, עם כל האסף מכל השולחנות, שם את זה בפתח של הדלת של ראש הישיבה, מה עושים לנו? למזלו הרע, בדיוק עבר שם המשגיח של הישיבה, הגאון רב גדליה אייזמן. הוא תפס אותו על חם. המשגיח ידע שהוא בחור טוב. הוא הבין שהכעס גרם לו לאבד שליטה. קורא לבחור, אומר לו, אתה יכול להסביר לי למה עשית את זה? אומר לו, כבוד הרב, למה עשיתי את זה? אחר שואל אותי למה? ביצים שבשבת לא יכלו לאכול אותם. היו כבר בשבת צרוכות, השארתי אותם כל הלילה בלי מקרר, למחרת את הביצים האלה מביאים לנו, רוצים להרעיל אותנו. זה מה שאתם לאכול? הראש הישיבה צריך לדעת שיותר לא יהיה כזה דבר. אמר לו המשגיח, לא ידעתי איזה בחור נושא בעול אתה. אתה לא יכול להיות רגוע שכל הבחורים בישיבה מסכנים סובלים. אני רוצה לשאול אותך שאלה. באוצר הספרים יש כוסות תה וקפה שנשארו עם שיריים כמה ימים. החלב שנשאר בתוך הכוס, בתחתית הכוס, הוא מדגירה של חיידקים. יושבים בחורים לומדים ויש שם את כל החלב שמתקלקל, ריח לא טוב. אני לא ידעתי שיש לי בחור בישיבה שהוא כזה נושא בעול עם כולם. למה לא ראיתי אותך אוסף את כל הכוסות מהאוצר הספרים וזורק אותם? אני רוצה לשאול אותך עוד שאלה. עכשיו תקופה קצת, יש כמה חורים מצוננים. הם חסרי דרך ארץ, את הטישו שלהם, הם שמו ליד הבית מדרש, במקומות שאנשים לומדים. מדגירה של חיידקים? לא ראיתי אותך לוקח איזה שקית ניילון ועוטף ומגרש, המנקה לא מנקה, בא לראש הישיבה והוציא את זה. אמר לו, שאלה שלישית. יש בחור בישיבה שהוא חולה בבית חולים. לא ראיתי אותך בבית חולים, לא ראיתי אותך לוקח ספר תהילים וקורא עוד כמה פרקי תהילים עליו. אבל אתה כזה נושא בעול. בסלט ביצים אתה דואג לכולם. אמר לו הבחור, הבחור הפיקח, המשגיח צודק. אז באמת למה אני עשיתי את זה? אמר לו, כי אתה כזה בעל גאווה, הם חושבים לרמות אותי? להביא לי ביצים מקולקלות ולספר לי שזה הביצים של שבת, להפוך את זה לסלט? מי שינסה לבלבל אותי, אני אראה לו בדיוק את הכיוון. אתה כזה בעל גאווה, שמישהו שנגע לך בכבוד, אתה כועס. הבחור הבין את המוסר לכל החיים שלו.
מבחור שהרגיש צדיק יסוד עולם, דואג לכולם, עשו לו תוכחה והראו לו שהוא לא דואג לאף אחד, הוא דואג רק לעצמו. אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה. יבואו לכל אדם ויראו לו את האמת. הדבר השני שאני רוצה לספר לכם. למי יוסף דואג? לאחים שמכרו אותו. הוא התחנן, בוכה, תרחמו עליי. אני לא אדבר יותר מילה רעה עליכם. מה שאתם רוצים, תחזירו אותי לבית אבא, אתם יודעים, אבא ירגיש. לא, אתה חייב, מיטה, מוכרים, לא מוותרים. ערבים, מדיינים, סוחרים, כל אחד לוקח אותו. תרחמו עליי. אתם קונים נעליים, הולכים, איך אומר הנביא? על שלושה פשעי ישראל, אני מוכן למחול. על ארבעה, לא אשיבנו. על מוכרם בכסף צדיק ואביון בעבור נעליים. אתה מסוגל ללכת עם נעליים חדשות? שאתה יודע שהכסף של הנעליים הגיע ממחירה של מי שהתחנן עליך שתרחם עליו? להם הוא דואג. זה הדבר הראשון שגרם ליציאת מצרים. הוא דואג למי שחוטא. אז אפילו שבני ישראל היו בממתת שערי טומאה, היו למטה בשפל המדרגה, הם הצליחו להינצל. אתה יודע למה הם הצליחו להינצל ולצאת ממצרים? כי יוסף דאג לאחים בכניסתם למצרים. אפילו שהראו לו, מידה במידה, השם צריך להציל את עם ישראל. זה היה יוסף הצדיק. אני רוצה לספר לכם. ערב שבת קודש פרשת וישב. אני מספר לכם סיפור, נשמע לכם דמיוני, אני אומר לכם את השמות. יש פה יהודי שגר ברחוב רוזובסקי, קוראים לו הרב ניסים אביטן. הרב ניסים אביטן. הוא ראש כהל על תלמיד חכם גדול. יש רב במברגר, הרב הקהילה החרדית של חיפה. הייתה משפחה חיפאית, שביום שישי, ערב שבת קודש פרשת וישב, רצו לנסוע לבת שלהם שגרה באשדוד. הם משפחה עם 8 נפשות, כלומר, הבת הייתה נשואה, אבל הם היו בבית, 6 ילדים לא נשואים, וההורים, 8 נפשות ביחד. לקחו רכב, אז אתם מבינים שלא ייפלו 8 נפשות על בת צעירה עם כמה ילדים קטנים, אז האמא הכינה חלק גדול מהאוכל, חלק מהתבשילים היא מביאה, חלק מהכינוכים. היה להם סיעת הנשמה אדירה, עוד מה תבינו למה אני מציין את זה, שהייתה שם שכנה זקנה שנכנסה לבית אבות, והיא אמרה, שיש לה פלטה גדולה שהיא כבר לא משתמשת בה, ויש לה מחם גדול של 40 או 50 כוסות, לא יודע כמה, מחם של מים, היא לא משתמשת בכזה מחם גדול, אין לה מה לעשות. זה מה אנחנו נוסעים לבת, הבת הזאת בלי עין הרע עכשיו משפחה שגדלה, נביא לה פלטה לשבת גדולה, ונביא להם גם מחם. אז גם שמו את המחם, גם שמו את הפלטה, נוסעים. תשמעו מה שקרה להם. הם מגיעים ליד הרצליה, הגלגל של הרכב מתפוצץ. לא היה להם באוטו את המפתח שפותח את הברגים. התקשרו לידידים, הגיעו 6 אנשים, אומרים לנו, שומרי שבת, תקועים, חייבים להגיע לאשדוד, בואו תצילו, התפוצץ הגלגל. מנסים לפתוח, לא מתאים. עודים במוקד של ידידים, אם יש מישהו באזור הרצליה, לבוא לעזור בכביש החוף, מגיע שם איזה אדם שיש לו קצת ידיים, אומר, הוא לקח שם קופסת שימורים, הצליח זה. קיצור, הוא גומר כמעט לתקן את האוטו 20 דקות לפני השקיעה, כלומר בצפצוף. איפה הם תקועים? בהרצליה. הם מתקשרים, הוא מתקשר לרב במברגר, אומר לה, מה אני עושה? אחר כך הוא מתקשר לרב ניסים אביטן. זה היה האחרון. אומר, מה אני עושה? אומר לו, יום שישי אני תקוע. אומר לו, זה פיקוח נפש, נשאר תקועים ברחוב, בכביש. אומר לו, זה לא פיקוח נפש. אומר לו, מה תעשה? תכנסו להרצליה, תראו יהודי שומר תורה ומצוות, תפקו אצלו, תגידו, אנחנו יכולים לשאול אצלך, תביא לנו עוד כמה יהודים, תפזרו את עצמכם בכמה בתים, תשארו עד מוצאי שבת, שבת חנוכה, אתה יודע, צריך להדליק נרות. בקיצור, הם שומעים את זה, האיש שמתקן להם את האוטו, הוא נראה יהודי רחוק מתורה ומצוות. היהודי הזה אומר להם, אתם באים אצלי שבת. אמרו לו, 8 נפשות, ניפול עליך ככה. הוא אומר, אני יהודי שהייתי שומר תורה ומצוות, אני לא רוצה לספר, יש לו בנים אברכים, גרים באחת הקהילות החשובות פה בארץ, אני לא רוצה שכולם יזהו. לא עלינו, אשתו נפטרה. אחרי שאשתו נפטרה, הוא עזב את הדרך והתחתן עם גויה, בהרצליה. אומר להם, אני שמעתי משפחה נתקעת שבת, הודעתי לאשתי הגויה, שמה תעשה?
תכין את התבשילים עכשיו של שבת. אז היא אומרת להם, איך אני יכול לאכול אצלך בבית? גויה, מים, כשרות, בשולי גויים. אז הוא אומר לו, אני יודעתי, אני יהודי ששמרתי תורה ומצוות, לפני שיצאתי מהבית, הדלקתי את כל הארבע להבות. זה עוזר לאשכנזים, לספרדים, לא, אבל שאתה דחק פה, יש פה בלגן. מדליק. יש ספק ספק, לא ניכנס לעניינים. הדלקתי את הארבע להבות. ומה עם האוכל אצלך בבית? זאת אומרת, הבשר של הלילה, יאללה, כל האוכל. הוא אומר, אני רגיל לקנות אוכל כשר. הוא מתקשר לרב ניסים אביטן, אומר לו, גויה, לא מצאת איפה ללכת רק לבית של גויה. הוא אומר, טוב, אתה תגיע הביתה, תאסר את כל המאכלים. כל מה שיש, דבר ראשון תאסר. קיצור, נסעו, הגיעו 10 דקות לפני השקיעה, מאסר, מדליקים נרות חנוכה, נרות שבת. לא היה להם פלטה בבית. היה להם פלטה, אבל באוטו. לא היה מחם, הביאו מחם, הדליקו את המחם, הכל... כמה דקות לפני שבת נכנסו לשבת. והם הולכים לבית הכנסת, בדיוק החזן שלהם בבית הכנסת לא היה, גם הבעל קורא לא היה, אז כבר הוא היה חזן, הבן שלו היה איתו בעל קורא, ישבו, הרב ניסים אביטן נושב כל השבת, הסתדרו, לא הסתדרו, מוצאי שבת, הוא מרים אליו טלפון. אומר לו, מה היה? אומר לו, תשמע, אני מספר לך, מוצאי שבת, באנו בשבת, אומר, שרנו מכניסת שבת עד 11 בלילה, שירי שבת. ובעל הבית הצטרף. ובבית כנסת הוא נתן דרשה, בסעודה שלישית עשו בבית הכנסת, אז כל המתפללים היו. אומר, הגויה אמרה, יש לך, אומרת לבעלה, יש לך כזה שבת יפה, ולא הראית לי אף פעם איך שזה נראה? אומר, והבעל אומר, אני לא ידעתי כמה אני אתגעגע לשבת. שולחן שבת, יש לו בנים מבריחים. אמר לה, אני עכשיו... מתחיל מיד לגייר את האישה. לגייר את האישה, לסדר את העניינים. ואז הוא אמר, קודם כל למדנו, לא לנסוע צמוד לשבת. זה צריך ליום שישי קצר, לא. אל תיסע, תראה מה שקרה. אבל אני יצאתי בהתרגשות אדירה מהסיפור. אתם יודעים למה? מה הייתי בשוק? אדם ששנה הוא פירש, יש לו בנים אברכים. מתחתן עם גויה? ובשבילו... השם תוקע משפחה מחיפה, 8 נפשות. כשהוא עושה מצווה לעזור להם ברכב, מצווה גרה, מצווה הכנסת אורחים, שבת. ובסוף הוא מגייר גם את האישה וחוזר בתשובה שלמה. גם לאדם ששנה הוא פירש, השם דואג לשלוח משפחה שלמה. זה לומדים מיוסף. האחים הראו לו. שנאו אותו, פסקו עליו פסק דין מוות שהוא צדיק, חף מפשע. והוא דואג לחפר להם על האבון. כל אדם אומר, פגעתם מי? לפחות יש דין, יש דין. מהשמיים כבר יטפלו, אני לא אעשה כלום. לא לנקום, אומר המסילת ישרים, זה קל רק למלאך. ויוסף לא רק שלא נוקם. אומר להם, אתם יודעים, כל מה ששנאתם אותי בבית זה מתנה. כי זה נתן לחשל אותי לעמוד בניסיונות, ועכשיו הצלחתי לעמוד בניסיונות בתוך מצרים. זה יוסף הצדיק מלמד את כלל ישראל, איך צריך לדעת להתייחס, כמה הקדוש ברוך הוא. אם יוסף עושה את זה, כמה הקדוש ברוך הוא עושה את זה. אני לא יודע, מישהו סיפר לי שדרשתי בדרשה. לפני כמה שנים, אני לא זוכר את זה. יוסף מוסר את הנפש, מסכן את עצמו במיטה, כדי לא לבייש את האחים שלו. הוא אומר, אם ככה יוסף דואג לאחים שחטאו, הוא אומר, כל יהודי שיש לו, לא עלינו צרה, כשהוא יתפלל להשם, יגיד, ריבונו של עולם, בזכות יוסף הצדיק, תראה כמה הוא דאג גם למי שחטא, תדאג גם לי אפילו שאני חוטא, ולא מגיע לי, שאני לא אתבייש. שתרחם עליי, תוציא אותי מן הצרה. תמיד תזכיר בתפילה את העניין הזה, שהשם ייתן לך את הברכה. מה היה בעשרה בטבת? שמו מצור על ירושלים. לא התייחסו, מצור, יש לנו אוכל, קשנים, אשפו. השם שם לך מצור ואתה לא מתייחס. לכל אורך הדורות, תענית, צום, חוסר אכפתיות. אין דבר כזה לא להיות אכפתי. אתה חייב תמיד להיות אכפתי. הדבר השני, שלומדים ביציאת מצרים, אמרו לי שאני חייב להגיד, אמרתי לכם את זה אתמול בקצרה, והיום בבוקר אמרו לי, אתה חייב להגיד את זה עוד פעם בשיחה. יש אור החיים הקדוש בפרשת השבוע שהוא היסוד של החיים. יש 2 פסוקים. בפרק מ"ו פסוק ו', ויקחו את מקניהם, יעקב
ובניו לקחו את מקניהם, ואת רכושם אשר רכשו בארץ כנען, ויבואו מצרימה. יעקב וכל זרו איתו. אז מי בא למצרים? יעקב וכל זרו. פסוק הבא, פסוק ז', בניו ובני בניו איתו, בנותיו ובנות בניו, וכל זרעו הביא איתו מצרימה. מה אתה חוזר על זה? כבר אמרת שכולם באו. מה זה? באו והביא. אומר אור החיים הקדוש, אמר להם יעקב, פה מתחילים את הגלות. מפה הולכים לגלות. הבנים של יעקב אמרו לו, אנחנו באים. באו, מעצמנו. השם רוצה לתת גלות, מקבלים באהבה. הנכדים, בני בניו, בנות בניו. הנכדים, מה פתאום? נשאר בארץ ישראל, מי צריך גלות? יוסף פה, ישלח לנו אוכל, שלח לנו 10 חמורים טעונים, ישלח לנו אוכל, יש לנו קו הספקה ישיר, בשביל מה נרד לגלות? הביא אותם בעל כורחם. אומר אור החיים, מה קרה? הבנים והשבטים שבאו מעצמם וקיבלו עליהם את הגלות, לא התחיל השעיבוד של מצרים כל זמן שהם היו שם. הנכדים שאמרו, אנחנו לא רוצים לבוא, באו בעל כורחם, הם התחילו את השעיבוד. אומר אור החיים, תזכרו את המילים האלה לכל החיים. סמה דאיסורי, התרופה לאיסורים, קבולי, שאדם מקבל את האיסורים. אומר, כשהוא מקבל, השם מפקיע ממנו את זה. כשהוא נלחם, מתלונן, לא רוצה, מאבד את הכל. אתה רוצה שיקבל את זה? תדע לך, במה הכל תלוי? תקבל. תקבל באהבה. סיפר הרב צוקר, שהיה אברך שקנה רכב חדש. וכולם אומרים לו, זה עין הרע, לא מתאים לרכב כזה, אברך כזה רכב יפה. אומר, רק אמרו לו כולם, לא מתאים לו כזה רכב, עשה רוורס, היה שם עמוד, ברזל, נכנס, הפגוש התעקם, נכנס לו פנימה. אשתו אומרת לו, תתקן את זה, זה רכב חדש, על היום הראשון. אומר, אין לי עכשיו כמה אלפי שקלים פה לתקן את הפגוש. וכל פעם שהוא היה רואה את הפגוש, הוא היה מתרגז, זה טיפש, איך אני מצאתי, למה לא שמתי לב? ואז אמר, רגע, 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 השם הביא עליי את האיסורים, יש לי עכשיו להשיג עוד איסורים, גם לרטון, גם לכעוס? לא. אני מקבל, הוא רוצה שהאוטו יהיה עם פגוש דפוק, משאיר את האוטו עם פגוש דפוק. אומר, עברו 6 חודשים, היו צריכים לנסוע לים. אתם יודעים מה זה ילדים? כולם לים, כל אחד עם הגלגלים, פותחים את הבגז, מכניסים. קיצור, ילד אחד שם את הידיים כזה, הילד השני הזדרז לסגור את הבגש כדי שיסעו מהר לים, סגר את זה על האצבעות של הילד השני, הוא צועק! הוא אומר, הוא קופץ מהכיסא נהג, רץ, פותח את הבגש, חושש מה יהיה עם האצבעות, מתברר לו שהילד שלו שם את האצבעות בדיוק במקום שהפגוש היה בו את הקמת, ואז האצבעות עמדו באוויר, הוא רק לחץ עליו מלמעלה, אבל לא נמחו לו כל האצבעות. הוא אומר, ואני באתי ואמרתי, למה קרה לי את הפגוש? סמה דאיסורי, כשאתה מקבל את האיסורים, סמה דאיסורי קבולה. קיבלת אותם? קיבלת תרופה. לבן שלך אין בתי חולים, יש אצבעות ברוך השם, הכל בסדר. כמה אדם צריך לדעת? דבר שלישי על זה. איך דן קורא לבן שלו? חושים. אני שנים היה לי חושים. מה זה השם הזה חושים? איפה יצא השם הזה חושים? ובני דן, חושים. מה הקשר? נפתלי, הפצרתי, יהודה, כל שם יש לו איזשהו משמעות. מצאתי מרגלית אדירה. יש ספר של רבי מנואל חי ריקי. הוא היה אחד מתלמידי האריזל, גאון עולם, לפני 400 שנה. יש לו ספר מחשבות טובות, כך קוראים לספר שלו, מחשבות טובות. הוא שואל את השאלה. הוא אומר, חושים היה חרש. לא שומע. עכשיו, תחשבו, כל הבנים של יעקב שומעים. הילד השונה מכולם, היחיד שונה מכולם, חושים. מה חושים היה צריך להרגיש כל הזמן? תראה מה קורה. אבא שלו אמר לו, תשמע, חוש אחד אין לך, אבל כל שאר החושים עובדים אצלך טוב, נכון? קוראים לך חושים. תגיד תודה להשם על כל החושים שהם מחודדים אצלך ותוכל להסתדר גם כשאתה חרש. זה הסיבה שהוא קרא לו חושים. הוא לימד אותו להגיד תודה להשם אפילו שהוא השונה היחיד מכולם.
אתה ידעת להודות? מבן יחיד, חרש, השבט השני בגודלו בעם ישראל. השבט השני בגודלו בכלל ישראל. שבט דן. תראה מה זה בן אדם שלא נותן לעצמו להתייאש. אני כבר מדבר איתכם על עשרה בטבת, אני ראיתי את זה, אף פעם לא ידעתי. עשרה בטבת אומר החתם סופר, זה חודש עשירי, יום עשירי בחודש. עשר כפול עשר, כמה זה? מאה. אומר ביום עשרה בטבת, יש מאה שערים בשמיים, שאם אנחנו מתפללים כמו שצריך, הם נפתחים. ואז השם בונה את בית המקדש ומביא את הגאולה. אם לא נתפלל כמו שצריך, כל המאה שערים האלה נסגרים. נשארים סגורים. הוא אומר, זה העשירי בטבת, לכן הוא צום שצמים אותו אפילו בשבת, הוא אומר, אם היה חל בשבת, הוא צמים. הוא אומר, כי יש לך כוח של תפילה. הוא אומר, שים לב, איזה פרק שם דוד המלך פרק 100 בתהילים? פרק מזמור לתודה. אדם שיודע להגיד תודה ולקבל, גם אם יש לו איסורים. זה פרק 100. אתה יודע להגיד תודה גם כשיש לך איסורים? מזמור לתודה, אתה פותח 100 שערי רחמים. 100 שערי רחמים. סמא דאיסורי קבולי. אני רוצה להביא לכם דבר מאוד מאוד יפה. עצה שלישית. כשמשה נכנס, כשיעקב נכנס לארץ למצרים, מה הוא עשה, אומר רשי? קרא קריאת שמה. תגיד לי, מה אתה קורא עכשיו קריאת שמה? אומר, יעקב ידע שהוא מגיע לגלות. הוא אמר, אני רוצה שהבנים שלי באים למקום של הכפירה הכי גדול בעולם. כל החרטומים, כופרים. אנחנו יודעים לעשות הכל, אף אחד. מי השם? ככה אומר להם פה, מי השם? אני, לי, אורי, אני עשיתיני. אומר יעקב, אתה יודע מי יכול לגרום שעם ישראל יצא ממצרים עם אמונה? מי יגרום שעם ישראל יצא עם אמונה? כשאני נכנס למצרים, מה הדבר הראשון שאני אעשה במצרים? קריאת שמה. קבלת עול מלכות שמיים עם אמונה, הבנים שלי יצאו ממצרים עם אמונה. במקום של הכפירה הגדולה ביותר בעולם. תראה את עשיית הדשמיה שהיה. להראות לכם מה אדם אחד יכול להשפיע. יש יהודי אחד שקראו לו רב יצחוק זילבר. הוא היה בארצות, ברוסיה. יום אחד מגיע אליו סבא, אומר, נולד לי נכד, אני רוצה שתעשה לו ברית מילה. אז הוא הלך לראות את הברית מילה, הוא רואה את הבן, את האבא של הילד, הבן של אותו סבא, קומוניסט. הקומוניסט אומר לו, תשמע, אם תעיז לעשות ברית מילה לבן שלי, כדור בראש. ואותך לסיביר. עברו כמה ימים, רב יצחוק זילבר אמר, אני עוזב את העיר, הוא לא יודע לאיפה אני עובר לגור. הוא קרא לסבא, הגיע לה בבוקר מוקדם, דפק, הסבא קם מוקדם, אמר לו, תביא את התינוק, תרחץ אותו, אני עושה לו ברית מילה. בלי לשאול את האבא. האבא ישמע, יבוא לחפש אותי. אומר, הסבא מיירי, אומר, תרחץ את התינוק, התיישב, שמו את התינוק על הסבא, הסבא יושב סנדק, בא רב יצחוק זילבר, עושה ברית מילה לילד. האבא היה במקלחת, פתאום הוא שומע את התינוק בוכה, מה יוצא מהמקלחת? הוא תופס שעשו ברית מילה לבן שלו. מוציא את האקדח. רב יצחוק זילבר אומר, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. רציתי למסור את הנפש. הוא אומר לו, תשמע, אני שם לך כדור בראש, אם בבן הבא שיוולד לי, אתה לא בא לעשות לו ברית. על זה אני שם לך כדור בראש. הוא שאל, מה לעשות? הוא רצה לשים לי כדור בראש קודם. עשית בבית מצווה במסירות נפש? הבית הזה התקדש. קומוניסט שרוצה לרצוח אם עושים מצווה, לשלוח לסיביר, ימסור את הנפש כדי שיהיה עוד מצווה. כוח של אדם אחד שעושה מצווה בזמן של חושך, בזמן של קושי, ולא מאבד את הראש. לא מאבד את הראש. אני רק רוצה לסיים. כמה אהבתי את הוורט הזה. אני נותן לכם שתי הרגשים קטנים שבזה אני אסיים. זה משהו. אני חושב שזה משהו גדול. הדבר הראשון קשור כמה שדיברנו. לקחת אנשים רשעים ולהציל אותם. נכנסתם פעם לבית שכולו מאובק? בית שכולו מאובק, מלא אבק. אף אחד לא יכול לשבת, כולם. הבית יכול להיות עם הרהיטים הכי יפים, אי אפשר לתפקד. איך מסדרים כזה בית שיהיה יפה? לוקחים סמרטוט, מרטיבים אותו כל כמה דקות, אתה מנקה עוד משהו, שוטף עוד כמה דקות, עם סמרטוט, הפכת את הבית הזה לחמש כוכבים.
לא יכלו להיכנס חמש כוכבים. יש אנשים שצריכים להדעת, יש לנו אבונות. אתם יודעים מה אפשר לנקות את כל האבונות שלנו? סמרטוט. גם אם אתה לא שווה כלום, אתה סמרטוט. אבל תהיה רטוב. שיהיה אכפת לך מתורה ומצוות. שיהיה אכפת לך מיראת שמיים. תכניס עוד יראת שמיים. אתה יכול לשנות את עצמך, יכול להפוך את עצמך. זה וורט שאמר אחד מגדולי כלם. הדבר השני, שבזה אני רוצה, הרב שטיינמן היה לו אחד שהיה מגיע לשיעור שלו, אף פעם לא איחר. אף פעם לא איחר. פעם אחת הוא נסע בכביש גאה, והרכב שלו נתקע. מהר הזמין את שגריר, שיתקנו לו את הרכב. הוא אומר, המצבר עובר, הכל עובד. הוא בודק, בודק, הכל עובד. בסוף הוא רואה שקבל אחד, אחד החיבורים שם, היה רופף. הידק את הקבל, האוטו נוסע. הוא מגיע לשיעור מאוחר. הרב שטיינמן רואה אותו מגיע לשיעור מאוחר. שואל אותו, מה זה? אומר לו, הרב, האוטו, הכל היה בסדר, נתקע. אומר לו, הרב שטיינמן, כנראה הבעיה הייתה בחיבורים. אומר לו, מה, הרב יש לו רוח הקודש? מאיפה הרב יודע? אומר לו, אם אתה אומר לי שכל האוטו היה בסדר, המצבר בסדר, כל האוטו בסדר, אז מה לא בסדר? החיבורים. אומר לו, נכון, זה הייתה הבעיה. רק ידק את החיבור, הכל טוב. הוא רואה את הרב שטיינמן, מתחיל לבכות. שואל את הרב שטיינמן, למה הרב בוכה? מה קרה? אומר לו, הרב שטיינמן, אתה מבין מה שקורה פה? אם הכל טוב, ומשהו לא נוסע, לא מתקדם, אתה יודע איפה הבעיה? בחיבורים. הוא אומר, השם נתן לנו כוחות, נתן לנו כישרונות, נתן לנו בריאות, נתן לנו משפחה. נתן לנו הכל! אז למה אנחנו לא מתקדמים? למה נשארים באותו מקום? אנחנו פחות מחוברים להשם. החיבורים שלנו רופפים. תחבר את עצמך לתורה. תחבר את עצמך למצוות. תחבר את עצמך ליראת שמיים. אתה תראה כמה אתה נוסע בקלות. לאן אתה יכול להגיע? אם הכל טוב ואתה לא מתקדם, תדע שהבעיה בחיבור. כולנו צריכים לדעת איפה הבעיה שלנו. ובעזרת השם, כל עם ישראל זקוק לישועה גדולה. זקוק לתפילה ורחמי שמיים. כל החטופים, כל החיילים, כל המפונים, כל עם ישראל כולו, כולו בצער, צער, והצער הזה נמשך. כל כך הרבה ימים כבר אנחנו סוחבים את הצער ולא רואים סוף, ואתה רואה ברוך, וכל יום אתה שומע עוד שתי חיילים, ועוד חיילים, ומסכנים, אתה אומר לאיפה מכניסים אותם, ואתה רואה כל פינה. אנחנו זקוקים להתחבר להשם. כשנתחבר להשם, הקדוש ברוך הוא, כשיש מישהו יראה לך חץ, יש שתי דרכים, או להתכופף, או לוותר, או לקפוץ. ואז החץ והכדור עובר מתחת. יש לנו אפשרות להתרומם. להתחבר להשם, להתרומם. הקדוש ברוך הוא יביא לנו את המשיח. רציתי להודיע שבעזרת השם הספר סס באמרתך על שמות שעתיד לצאת לראות אור, הוא כבר במחבש הדפוס. אני מקווה בעזרת השם ששבוע הבא הוא יצא ולקראת חומש שמות הוא יהיה בכל חנויות הספרים. אני יודע שבוע הבא בעזרת השם, אם זה כבר הספיק בסייעתא דשמיא לצאת, שלכולנו יהיה שבת שלום ונזכה כולנו לביאת גואל צדק במהרה בימינו אמן ואמן.